כשאני אומרת לכם ירושלים, מה עובר לכם בראש? מה זה ירושלים? בית המקדש. כותל. מה עוד? מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה עם המסגד? יישבר. אם מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. ודיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא עלה. ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? פגשת זעם. זעם? אהה. מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? מרחם עליו, שאתם חרדים. למה אתה מרחם עליו שלא נולד חרדים? מה הוא מפסיד? הוא לא הולך לדעת על הכל. כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים. כולם חרדים? לא כולם חרדים. חלק ערבים, חלק... כולם יהודים, יש גם ערבים שהם עבדים. תהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמחווה, כל הערבים ימותו, וחלק מהם יהיו עבדים. קיבלת את כל הסיפור שלך. ילדים, תודה רבה. תודה רבה. תמשיכו להצליח ולראות אתכם בישיבות.